פרק המגזין שלנו ולסדרת כתבות חדשה מאחורי החומות. תיעוד יוצא דופן שערכנו בחודשים האחרונים של אחת הערים המרתקות בישראל, בני ברק. מה קורה בעיר החרדית הגדולה ביותר בגוש דן? האם היא אכן מדינה בתוך מדינה כפי שחילונים רבים חושבים, עם מוסדות שלטון, קהילה, כלכלה וחברה שעוקפים את המדינה? ואולי דווקא הקדמה מצליחה לפרוץ בסדקים שמאיימים על ההגמוניה החרדית שלה. מאיה עדן מצטרפת אלינו מרחוב רבי עקיבא בבני ברק, והלב הפועם של העיר. ערב טוב, מאיה. כן, טלי, אנחנו נמצאים פה בלב העיר בני ברק, ברחוב רבי עקיבא. כמו שאת רואה, מלפני מאחוריי ומצדדיי, העיר שוקקת חיים. היום רק מתחיל פה, ומן המפורסמות שהחנויות בעיר בני ברק נסגרות רק ב-11 בלילה. אנחנו היינו פה בשבועות האחרונים, ניסינו להבין את אורח החיים החרדי בעיר, על הישיבות שלה ועל החסידויות שבה, ובאמת להבין עד כמה העיר הזאת שנראית לנו מבחוץ כל כך סגורה, עד כמה היא פתוחה לשינויים. העיר הזאת שהיא כל כך קרובה אבל גם כל כך רחוקה. הפרק הראשון בסדרה, מאחורי החומות, הנה. בני ברק, העיר העשירית בגודלה בישראל, העיר הכי צפופה בארץ, הכי צעירה, ואחת מהערים העניות ביותר. ואם זאת עיר תורנית, עשירה בישיבות, שוקקת חיים, העיר ללא הפסקה האמיתית. בני ברק, בירת העולם החרדי. כדי להתחיל את הסיפור בבני ברק, אולי כדאי להבחין בין שני הזרמים העיקריים בעיר. הזרם הליטאי והזרם החסידי. הליטאים, הנחשבים אליטיסטים ואדוקים ומזוהים עם לימוד התורה, מרוכזים בשכונות כמו קריית הישיבה, שם נמצאת הישיבה הליטאית המפורסמת פונוביץ', רמת אל חנן ועוד שכונות ליטאיות רבות. לכל שכונה הרב שלה ומעל כולם הרב חיים קניבסקי, הדמות התורנית המובילה כיום בציבור הליטאי. לעומת זאת, הזרם החסידי המורכב מחסידויות רבות, ובראש כל אחת מהן אדמו"ר שנחשב לסמכות הרוחנית. אחת המפורסמות שבהן בבני ברק, חסידות ויז'ניץ. גם כאן גרים החסידים בשכונות שלהם, לדוגמה חסידות נדבורנה, שיקון סאטמר, שכונת חסידות גור, ועוד עשרות חסידויות. במיעוט תמצאו ישיבות ספרדיות ודתיים לאומיים, ואין כמעט חילוניים. כל קהילה שומרת על גבולותיה במגורים, בנישואים ובאורחות החיים. שלום. מה נשמע? בסדר. איך היה? טוב, מה קורה? שלום. תחתי לא יגלו כל הדרך, נכון? שיבלו. הוא בוחר איזה צבע. את משפחת ויינברגר מצאנו לאחר חיפושים רבים. לא בקלות פותחים את דלת הבית בבני ברק לאנשים מבחוץ. איך היית מגדירה את עצמך? אני מגדירה את עצמי חרדית מודרנית. תסבירי. זה חרדית שמקפידה על כל דבר שצריך להקפיד, אבל עם יד על הדופק. יותר מעיזה, אבל שוב, זה לא דברים שהם נוגדים את את הדרך. הבית הזה מתנהל בית חרדי לגמרי. בית חרדי, בית של תורה, בית שמקפיד על קלה כבחמורה. אתם רוצות אורז? כן. בעלך אברך. בעלי אברך, ואני אישה גאה. הרעיון הזה לא היה מתקיים ללא הסכמתו? לגמרי. חני בת 31 נולדה וגדלה בבני ברק, התחנכה בסמינר לבנות, נישאה בשידוך בגיל 20, והיום היא אם לשלושה ילדים, בינתיים. זה לא הרבה. נכון, זה לא הרבה. אני די בתחילת הדרך, אפשר לומר. מה? בעבר חלמתי על 11, עם כל לידה זה קצת פוחד, כי אני רואה שזה לא הכי קל, והסבלנות שלי קצת יורדת, אבל אני כן יכולה להגיד שאני חולמת על 7-8. באמת? לגמרי. חני עצמאית ומפרנסת את המשפחה, בעוד בעלה אברך מקבל קצבה על לימודי התורה. האמירה שהיא חיה על חשבון המדינה מקוממת אותה.
כי זה משהו שהוא עושה מבחירה. מה זה חל חשבון מדינה? אנחנו משלמים כל דבר שצריך לשלם. כאילו, זה לא שאנחנו חיים בחינם. ממש לא. והפוך, אני מרגישה שאני עובדת הרבה יותר קשה מכל אישה אחרת. הקצבה שהוא מקבל, מה גובהה, כאילו פחות או יותר, זה כלום? 500, 700 שקל. כלום, כאילו. אפילו לא רושמים את זה בשום מקום, כי זה כל כך לא רלוונטי. טלוויזיה אין, אה? לא. אז החדר של הילדים, הבנות פותחות המיטה, הבן יושן מולם. לרוב הוא מגיע אלינו באמצע הלילה. אם יש עוד ילדים בדרך, אז מסתדרים? מסתדרים. מיטת קומותיים, איפה שאני עשיתי את הפינת עבודה, זה יכול להיות חדר שינה. אפשר למצוא פתרונות. חניה המפרנסת של הבית, היא מאפרת במקצועה, לא מקצוע שגרתי במגזר החרדי, אבל היומן שלה שמלא בנשים חרדיות, מעיד על השינוי בחברה החרדית. קודם כל אין איסור לאישה להיות יפה. הפוך, היא צריכה להיות יפה. אם זה בשביל בעלה, אם זה בשביל הילדים שלה, ואם זה בשביל מה שהיא מייצגת, היא צריכה להיות יפה, נקודה. ויש גדרים, אז כאילו ברגע שאת עומדת בגדרים, אם זה אורך של חצאית שמכסה את הברך, אם זה אורך של שרבול שמכסה, אם זה פתח צוואר, אם זה לכסות את השיער, אז אין עניין שזה יהיה מכוער, הפוך, יש עניין שזה יהיה יפה. כל עוד זה באמת בגדר הצניעות. כמה הרבנים מקבלים את זה? הרב של הישיבה של בעלך, זה בסדר מבחינתו? אין לו שום שאלה לגבי זה? כאילו, זה לא משהו שמטריד. לא. זה משהו שהוא מקובל. כן, לחלוטין. אני חייבת להבין, אבל את מעלה פוסט, נשים חרדיות יש להן אינסטגרם? היום כן. היום כן. זה קשר? כן. שוב, כל אחת עם הרמת... הדיקות שלה? כן, יש כאילו בזה כל כך הרבה רמות. אז הרבה נשים חרדיות יש להן אינסטגרם, אבל הן לא ידעו בכך? יש הרבה שכן. כדי להבין את השינוי שעובר את החברה החרדית, צריך להתחיל אולי בחנויות הבגדים של הגברים דווקא. כמה זה מעסיק את הגבר החרדי הלבוש שלו? המון. בציבור החרדי יש תליטאים שהם הולכים עם חליפות קצרות. יש את הציבור החסידי שהולכים עם ארוכות, עם בגדים מבריקים יותר. סממני הלבוש מבדילים בין הזרמים השונים, הליטאים ילכו עם חליפות קצרות בדרך כלל, והחסידים עם החליפות הארוכות. האברכים הנשואים יותר סולידיים מבני הישיבות הרווקים. משה, מה החליפה הזאת בעצם? החליפה הזאת היא בעצם לשבת, ועם הזמן שכבר היא מצטה את זה, אני מחליף אותה ליום חול יותר. כמה חליפות יש לך בארון? אני אישית מאוד מתחבר לאופנה, אז אני משתמש עם יותר חליפות מהרגיל. יש לי באזור 10 חליפות. שזה נחשב הרבה. אבל, שזה נחשב הרבה, כן. הציבור החרדי כבר לא מעניין אותו רק שחור ולבן. הציבור החרדי כבר רוצה אפור משובץ, רוצה כחול משובץ, רוצה קצת יוצא מן הכלל. יש איזה טרנד שאתם ככה הולכים לפיו? מי שמתלבש? מה שבעיקר היום אוהבים זה את הצמוד. זה שיהיה גזרה סלים, שהמכנסיים יהיו צמודות, שהחליפה תהיה צמודה. זה בעיקרון מספק את הבחור. זה צ'ונט. תכף נגמר. יש לנו כאן עוד דגים, גפילטה פיש עם הגזר המסורתי הקלאסי, דגי סלמון, יש כאן קיגלים מיוחדות, פשטידות. אוקיי. חינת מזלקתי מטעימה, אבל עם ברכה. עם ברכה? אז מה מברכים? אדמה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם, בורא פרי אדמה. אמן. נעשה לו חשוב. אז מצאנו מבחר גדול של חנויות בגדים לגברים בבני ברק, וגם יותר ויותר מעדניות שמכינות אוכל יהודי לשבת כדי להקל על הנשים העובדות, טייק-אווי בגרסה החרדית. אז בעצם באים לכאן לקנות את ארוחת השבת או את ההשלמות של השבת? רוב האנשים מגיעים לפה לקנות את ההשלמות. שזה אומר, אישה ממוצעת חרדית, לא עכשיו תקנה מפה סלמון לכל הילדים בשביל שבת, אלא היא תקנה את ההשלמות, כמה שניצלים, כמה זה, קצת אורז. מדף שלם של רגל קרושה. בן אדם רק צריך לבחור את מה שהוא אוהב, קיגלים. קיגל יטריות, תפוחי עץ, אחד עם ברוקולי, אחד עם קינמון. אנחנו למעשה החנות, אולי היחידה, יש עוד כמה כאלה בבני ברק, שפתוחה רק פעמיים בשבוע, חמישי ושישי. אתם לא פתוחים באמצע השבוע? לא, חמישי אנחנו פתוחים ב-12, סוגרים שעתיים לפני שבת. טוב, עכשיו שאלת השאלות. כמה זה עולה? אני מאמין שב-150 שקל משפחה חרדית ממוצעת, שישה נפשות, שישה ילדים, שמונה נפשות, זה מספיק. 150 שקל לשמונה אנשים? כן, תראי, לא קונים את כל השבת. הם מחפשים את מה
איפה אפשר למצוא את ה... לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. כמה האישה החרדית באמת קונה אוכל מוכן לשבת או מבשל? איך זה הולך? קונים, המון, המון קונים. קונים. אם זה נשים שהן עובדות, שזה כמוני, אז כן, אז חלק אנחנו מבשלים, וחלק אנחנו קונים, וזה בסדר גמור. מוצצי, נלך תביא את המוצצו על הספה שמה. לדברי חני, היא מייצגת חלק לא קטן מהעולם החרדי, כמובן שיש משפחות מחמירות ממנה, וגם מתירניות ממנה, ולמרות החשיפה שלה לעולם החילוני, בסוף מה שחשוב לה הוא השמירה על הגבולות. כמה חשוב לך לשמור על המסגרת החרדית? מאוד חשוב לי. מאוד חשוב לי. חשוב לי שלילדים שלי יהיה את הגבולות, חשוב לי שלא יהיה טלוויזיה, שבת זה זמן משפחתי, כשרות, צניעות, מידות טובות. כאילו לא טלוויזיה, אבל כן אינסטגרם. כן, כי זה שוב, זה את שולטת במי לעקוב ובמה לעשות, ושוב, לילדים שלי אין, זה משהו שהוא לי יש. ובא לי אין. כן. מפגש של חני עם העולם שמעבר לחומות של בני ברק לא מבהיל אותה, להפך הוא מחדד אצלה לטענתה את היסודות של החיים החרדיים. בערב היא מצטרפת עם משפחתה למדורות לג בעומר הרבות שמפוזרות בעיר, חג שבבני ברק צוין ללא זכר לאיסור להדליק מדורות בשל החום הכבד, 5 דקות משם, בתל אביב.